ירושלים אוי של אוילום ירושלים אוי של אוילום איי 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 אוי של אוילום ירושלים אוי של אוילום ירושלים אוי של אוילום ירושלים איי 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 אוי של אוילום איי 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 אוי של ירושלים אוי של ירושלים. This is the Golden Cathedral of Jerusalem. Fantastic. ירושלים חוגגת 40 ייחודה למפגש המחודש עם השכינה שמעולם לא זזה מאחר כותלים. זאת העיר של כולנו, זאת העיר שמייצגת את כל המדינה הזאת וזה שלכם. נגד שנת ה-40 לאיחוד ירושלים, מופע מיוחד, יחד שבטי ישראל עם מיטב הכישרונות של העדות השונות. המבדיל בין קודש לחול, חטאותינו עם מחול שרנו וחסרנו. להופיע כאן במקום כזה שהרבה אנשים יכולים לטעום וליהנות מזה בירושלים, שזה בוסתן בספרדי שהמקור שלו בירושלים, זה עוד לא קרה. לבוא ולשחק את זה כאן, זה פתוח לירושלמים ולכל העם, אז זה ממש מתרגש. כל השחקנים התרגשו, פתאום הבנו שיש לזה איזה משמעות שזה פה וזה בגדול. נאחל לעיר שיהיה על כל 10 שנים אירוע מהמין הזה. זה שזה בירושלים היום, בחגיגות ה-40 זה מאוד מאוד מרגש. זה באמת חוויה, תראה, אף פעם לא הופעתי בסדר גודל כזה של במה כזאת עצומה, קהל של 20,000 איש. יש לזה איזו התרוממות רוח שאני לא יכול להסביר. הנה אנחנו רואים שהמחזמר המצליח ביותר הוא הישראלי ביותר, הוא השורשי ביותר, והוא גם, רבותיי ירושלמי, הוא גם הירושלמי ביותר. עומדות רגלינו בשערייך ירושלים, ותותחינו מרעימים לך שיר מזמור. אחיי, אלפי העולים, ברוכים הבאים לירושלים, החוגגת עתה 40 שנה לאיחודה מחדש. ציון הלא תשאלי לשלום 40 שנה לאיחוד ירושלים, אנחנו בעד חיזוקה של ירושלים, יהודית מאוחדת בירת ישראל. למנצח מזמור, למנצח על מקלע ורימון בשערייך, בדמנו חי, בדמנו חי. Jerusalem, if I forget you, fire not gonna come from it, Jerusalem. זה כיף גדול, זה כיף אדיר להופיע בחגיגות 40 שנה לאיחוד ירושלים. שנת 40 לאיחוד ירושלים, זו שנת האירועים, גם אומנים נהדרים, קהל מקסים. שלי כל יום שאני בא לפה זה חגיגה. זה העיר הכי יפה בעולם. הולדת לירושלים, כיף לא נורמלי. אנחנו נמצאים כאן בעצרת נעלה לירושלים שבאצטדיון טדי. אלפים על אלפים גודשים את אצטדיון טדי בירושלים, והלב מתרחב. שישו את ירושלים, גילו בה כל אוהביה. ירושלים הפנויה והמאוחדת היא עברנו והיא חלק מתקוותנו לשלום וביטחון פה במדינת ישראל. אוויר ההרים צלול כיין, אחיי הלוחמים ותיקי הצנחנים, נפלה בחלקכם הזכות להשתתף בשחרור ירושלים, בירושלים העתיקה והכותל המערבי. כ2000 שנה היה ההר אסור ליהודים.
עד אשר באתם אתם הצנחנים והחזרתם אותו לחיק האומה. בדברי ימי עם ישראל נרשם הקרב על ירושלים באותיות של זהב, ואתם שחוללתם את המפנה בגורל העיר הזאת תישאו בגאווה וכאב על ראשכם עד יום אחרון את כתרה. של זהב ושל נחושת ושל אור. עיטור הכבוד, יקיר ירושלים. אתה רואה אנשים שכל כך נותנים, שכל כך כל ליבם הוא למען ירושלים. הם לא מרגישים שירושלים שלהם, הם מרגישים שהם של ירושלים. אשר כולה זהב. ירושלים של זהב. הערב באתם לקונצרט גאלה ייחודי לכבוד נעילת שנת ה-40. אירוע מאוד מאוד גדול, חד פעמי, שקורה בירושלים, תזמורת סימפונית רעננה, מארחת מישה מייסקי, גדול הצ'לנים בדורנו, ויעל קרט, פנצנית צעירה, ומסכי וידאו ואפקטים אדירים. אני הופעתי במקומות יפהפיים, כלום לא דומה ולא קרוב להרגשה של להופיע כאן בירושלים, בעיקר כאן, כאשר ברקע החומות וכל ההיסטוריה שלנו ככה עולה ומפעמת. אנחנו נועלים היום שנה של אירועים של שנת ה-40 לאיחוד ירושלים שהתקיימו ברחבי הארץ ובעולם באירוע המוני של חנוכת גשר המיתרים. אין ספק שיש פה אירוע מצוין, אירוע יפה מאוד, ואני שמח שאנחנו משטרת ירושלים שותפים באירוע הזה. אני רץ מאירוע לאירוע. אתם לא מכירים את הירושלמים. הם ממשיכים והם חוגגים. חגיגות יום ירושלים נפתחות הערב רשמית, 40 שנה לאיחוד העיר. התלהבות בבקשה, אז מה הם כאלה ירושלים? ירושלים חוגגת 40 שנה לאיחודה. ברכות לירושלים. 40 שנים לאיחוד העיר במלחמת ששת הימים. לירושלים, היא תמיד באופנה, אתם יודעים? 40 שנה לאיחוד ירושלים. חומות העיר העתיקה בירושלים. על חומות העיר העתיקה בירושלים. כל ההיסטוריה של העיר על גבי חומות העיר העתיקה. בירושלים מתכנסים בשעה זו להצגה שהיא כולה ירושלים, בוסטן ספרדי, לראשונה תחת כיפת השמיים בגן סאקר, הכל לכבוד חגיגות איחוד העיר. בירושלים השתתפו הבוקר מאות רוכבי אופניים. החומות מעוטרות, מקושטות. יותר מ-30,000 צועדים השתתפו היום. היום עלו לבירה 30,000 צועדים. 30,000 איש הגיעו אחר הצהריים לבירה להשתתף במצעד ההתיישבות צועדת לכבוד ירושלים. את התהלוכה הענקית הוביל נשיא המדינה, שמעון פרס. הערב נחנך גשר המיתרים בכניסה לירושלים. איך חוגגים את יום ירושלים הערב בבירה? מסתבר שלירושלים יש הרבה אנרגיות. גם הערב וגם מחר אין ספור אירועים. חגגו כאן במהלך השנה האחרונה, אנחנו עקבנו הכל לציון חגיגות 40 שנה לאיחודה של ירושלים. בירושלים אירועי 40 הם באמת היו בצורה מאוד מכובדת, מאוד יפה, מקבלת את כל הקהלים בירושלים, באמת. זאת הייתה חגיגה מדהימה בעיניי, חוויה בלתי רגילה, והסיום הזה, כאילו מה, אתה יודע, תראה מה הולך פה, זה מטורף. נדמה לי שמארגני החגיגות השכילו ליצור מגוון מאוד מעניין לאוכלוסיות השונות. אני חושב שכמות כזאת של אירועים, כשכל אחד עם הגוון המיוחד שלו ועם הצורה המיוחדת שלו, זו מתנה נהדרת שהצלחנו להעניק לירושלים בשנת ה-40 לאיחודה, הצלחנו להגשים חלום. ירושלים בשנה הזאת חגגה וקיבלה הוד והדר בכל רחבי העולם וברחבי הארץ. בירת הנצח שלנו תמיד תחגוג ותשמח. הייתה לנו שנה נהדרת, מלאת תוכן, ההולמת את הירושלמים. דאגנו שיהיו אלה אירועים מגוונים בכל מקום ולכל אחד. ירושלים הצדיעה ללוחמיה, חיבקה את תושביה, האירה פנים לאורחיה וחגגה עם כל אוהביה.